במשולש שווה הצלעות אורך התיכון הוא 7.5 סנטימטר, אנחנו צריכים לחשב את אורך צלע המשולש. אוקיי, אומרים לנו משולש וצלעות, כל הצלעות שוות, אנחנו יודעים שבמשולש כזה כל הזוויות הן בנות 60 מעלות. זאת אומרת זה 60 מעלות. דבר שני, אנחנו יודעים שמשולש וצלעות, התיכון הוא גם חוצה זווית וגם גובה. זאת אומרת יש לנו פה משולש ישר זווית, ואומרים לנו שזה תיכון, אז זה x וזה x. נמצא את x, את התיכון, כלומר חצי מהצלע, תיכון חוצה את הצלע לשתיים, שתי חלקים שווים, נמצא את x נכפיל פי 2, נקבל את צלע המשולש. בואו נעשה את זה. יש לנו פה ניצב מול זווית, וניצב ליד זווית, לכן אנחנו נשתמש בטנגס. נכתוב ששבע וחצי, ניצב מול הזווית, חלקי הניצב ליד, שווה טנגס הזווית. כלומר x שווה 7.5 לחלק לטנגס 60, שווה 4.33, צלע משולש, צלע משולש שווה 2x.